ילדה של מסתורים בתוך ים של מסתורים סדרה שלא ברורה מי פה נגד מי שלום שלום אני דאבליו אורי תודה שהסכמת לפגוש אותי אדוני שר האנרגיה רגע אני מכיר אותך. אני גרה שני בניינים ממך בירושלים. באמת? אז למה אנחנו נפגשים בבריסל? כי מה שאני הולכת להראות לך, אדוני השר, עלול לסכן את שנינו. אני מקשיב. אוקיי, אז כמו שסיפרתי לך, אני בקבוצה של סטודנטים לכימיה, ואנחנו חושבים שמצאנו דרך להפיק אנרגיה חלופית זולה יותר מנפט וגז. אוקיי. מצאנו דרך להפיק אנרגיה מפליירים. פליירים? ובכמויות אינסופיות. תחשוב כמה פליירים יש בארץ. מפח אחד של פליירים בכניסה של בניין, אנחנו יכולים להפיק 40 חביות של אתנול. כמות מרשימה. באיזה שלב אתם? בשלב שמישהו ממש רוצה לעצור אותנו. כבר כמה חודשים שעוקבים אחרינו, אפילו הניחו רימון מתחת לאוטו של חבר שלי בנחלאות. אנחנו צריכים מישהו חזק שילך איתנו ויקדם את הדבר הזה, כבוד השר. כן, כן. תבין, לא יצטרכו גז, לא יצטרכו נפט, לא יצטרכו שום דבר. אתה תיכנס להיסטוריה כשר האנרגיה שהוביל מהפכה עולמית, עולמית, כאילו. זה לא כזה פשוט. אז הם רצו עם זה לשר האנרגיה. אפשר לדעת מי עוד יודע. אנחנו חייבים לעצור את זה לפני שיהיה מאוחר מדי. חייבים לגמור אותם. ואת שר האנרגיה. אתה רוצה לרצוח את שר האנרגיה? לרצוח זו מילה גדולה. אני רוצה להעביר אותו למצב צבירה גז. אבל איך נעשה את זה? לא אנחנו. חשבתי על מישהו שיעשה את זה עבורנו, בלי שהוא ידע שהוא עושה את זה עבורנו. פיקאסו כאן ברקודה. אנחנו על היגל, נעים לכיוון השירותים להשלמת המשימה. ברקודה רשאי להמשיך. תנטרלו את האסלה ותמשיכו בתוכנית. הנה סגן, תפוס. כן, כן, אתה שומע אותי? אתה קצת קטוע. אני אומר שאנחנו מוכנים וערוכים לביקורו של שר האנרגיה. אני מתחייב בפניך שהוא ייהנה מביקור state of the art. כן, כן, כן. המון פעמים יהיה לו פה והופעה חיה עם ביצוע של השיר האהוב עליו יבוא יום. מיקי קם כבר בחדר החזרות. בוא שוב? מה פירוש שרי צוריאל? לא, אני ראיתי בוויקיפדיה. זה לא מוטי גלעדי ומיקי קם? אני לא מאמין. טוב, תן לי לחזור אליך. אול, לרע. שמור את המצוף של האסלה ובוא נעלה מכאן. טוב, אני חושב שיש לי מספיק מידע. אין סיבה שאזרחי ישראל לא ייהנו מאנרגיה זולה וזמינה. יופי של עבודה, רבותיי. אנחנו את שלנו עשינו. עכשיו הכל עליך. אני לא אבזבז זמן. מכאן אני טס לביקור רשמי באסדה יגאל. מיד אחר כך אני אציג את התגלית שלכם לראשת הממשלה. תודה רבה. תשמרו על עצמכם. תשמור אותה על עצמך. זה בסדר. אני אשמור עליו. אסדה של מסתורים בתוך ים של מסתורים.